האם המחנה הציוני סיכל את הבחירות שרצה ראש הממשלה נתניהו? ערב טוב לחברת הכנסת שלי יחימוביץ' וערב טוב לספי עובדיה, כתבנו הפוליטי. בואו נתחיל איתך. כן, לא מקבל את המסגור לפחות בפתיח של הדברים. אני לא חושב שבחירי מפלגת העבודה חברו על מנת לשמר את שלטונו של נתניהו, כמו שזה מוצג. העובדות, כמו שאני מכיר אותן, הן דווקא עובדות נכונות במובן הזה, שהייתה שם התארגנות, גם בצמרת מפלגת העבודה, אבל גם בספסלים האחוריים שלה, שלא רצו לאפשר לנתניהו בחירות ביוני. אני אומר לך אפילו יותר מזה. אני דיברתי באופן אישי עם חברי כנסת במפלגת העבודה, לא עם היושבת לימיני במקרה הזה, שאמרו לי שאם תתקבל אז, שהעמדה של אבי גבאי הייתה... נכון, אבל נדבר על... יש לה יכולת דינייביליטי. שאמרו לי, אם אבי גבאי יקבל החלטה כזאת, אנחנו נמרוד בו. ושלישית, אני חושב שהם צדקו. אני חושב שהם צדקו. מה אתה קופץ, ספי? כבר קופץ אם צדקו? כן, כי תראה. אתה נותן לנו להוציא אותם. לא, כי שוב, המסגור היה חברו כדי לשמר את שלטונו של נתניהו. אני לא רואה את זה ככה. האם להעניק לנתניהו את חודש יוני זו וקורח? האופוזיציה חייבת להעניק לו את זה? אני חושב שלא. נתניהו רצה את חודש יוני, הוא לא רצה בחירות. הוא רצה בחירות בחודש יוני. זו הייתה חבילה מבחינתו. העובדה שבסופו של דבר לא הלכנו לבחירות, היא לא רק כי נתניהו, אגב, חשש מכך שהוא לא יקבל את יוני. זה היה מוטיב מרכזי. זה היה איתנו, כי אני רוצה בדיוק את השאלה הזאת. עובדתית, להפנות אליי, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', שוב שלום. אמרתי לך שלום, כי לא ידעתי אם את פה או בירושלים. מסתבר שאת פה ואנחנו שמחים שאת כאן. תגידי, עובדתית, אתם בעצם אלה שמנעתם את הרוב מראש הממשלה להקדים את הבחירות. עובדתית הוא מנע מעצמו, אפילו אי אפשר לייחס את ההישג הזה לחברי הקואליציה שלו. הוא פשוט עשה אחד ועוד אחד, ראה שהוא לא מצליח להרכיב ממשלה, שזה יתנקם בו, ואז הוא חזר בו ממזימתו. להרכיב ממשלה? יום אחרי הבחירות הוא לא היה משוכנע, כנראה. הוא גם באיזשהו שלב חלחלה לתוכו התודעה, שיכול להיות שזה יהיה ניצחון פירוס, והוא כן יצליח להגיע לבחירות, אבל... לא תהיה לו ממשלה ביום שאחרי. אבל הייתם יכולים להביך אותו על ידי זה שהייתם באמת אומרים חד משמעית, אנחנו תומכים ביוני, יחד עם מרץ ויש עתיד והליכוד באופן פורמלי, היה הרוב של למעלה מ-70. אז בוא אני אסביר מה קרה כאן. קודם כל לא היה שום דבר קונספירטיבי. כל הדברים האלה שלכאורה נרקמו בחדרים חשוכים, אמרנו אותם בראיונות. צייצנו אותם בטוויטר. הצייץ, נכון. נכון, צייצתי. שאתם לא דווקא תלכו ליוני. התראיינתי, אמרתי מפורשות, וכמוני אמרו כל חבריי ובצדק, שאנחנו לא עובדים אצל בנימין נתניהו, שאנחנו לא נשורת את מזימת הזדון שלו, וזאת מזימת זדון. מזימת הזדון הייתה להגיע לבחירות לפני שהיועץ המשפטי קורא לו לשימוע, ואז לייצר תנאי בממשלת האחדות שהוא דמיין בעיני רוחו שהוא יקים, לשותפיו, שגם יעבירו לו את החוק הצרפתי. אני רק בולם אותך, כי את אומרת שצייצתם ואמרתם את זה בפומבי, וזה נכון לגבי חלקכם, ובוודאי לגבייך, אבל היה אדם אחד שאמר משהו אחר בפומבי באותו ערב, הוא הכי חשוב במפלגה, לפחות בינתיים, וזה היושב ראש. הוא אמר בכנס מקור ראשון, אבי גבאי, אנחנו נלך כמה שיותר מהר למועד הראשון בבחירות, כולנו שמענו את זה, ובמקביל אתם עמלתם והסברתם שאתם לא תלכו במועד הראשון. הוא תיקן תוך כדי תנועה, זאת הבעיה. המסר שיצא, המסר מאוד לא אחיד. המסר שיצא מאבי גבאי ביום ראשון היה שהוא רוצה בחירות והוא מוכן לבחירות וצריך ללכת לבחירות, ואני מסכימה איתו לחלוטין. כמה שיותר מהר. אחר כך, במהלך אותו יום, שוחחנו, בטח שום דבר לא היה מאחורי הגב שלו, הכל היה בעצה אחת ובהתייעצויות. ואגב, כל אחד מאיתנו לחוד, רק בדיעבד הבנו ששלושתנו דיברנו איתו, גם ציפי לבני, גם יצחק הרצוג וגם אני, והגענו יחד למסקנה, אני חושבת מאוד מאוד מוצדקת, שכשאנחנו אומרים שאנחנו לא עובדים אצל בנט וכחלון, שלא ישתמע מזה חס וחלילה שאנחנו עובדים אצל ביבי נתניהו, שזה אפילו עוד יותר חמור, ולכן אמרנו שאנחנו רוצים בחירות, אבל אנחנו לא עובדים בשירותו של נתניהו, ואם לנתניהו נוח במאי או ביוני, זה לא בהכרח אנחנו נתיישר על פי המזימות שלו. כפי שאמר ספי עובדיה בהתחלה, זאת אומרת, מבחינתכם זה עושה היגיון, רק יש... איזו שאלה, מה יש? כן, ודאי, אבל... לא, יש איזשהו היגיון בזה שאנחנו נשרת מזימות של נתניהו להנציח את שלטונו לנצח? אני אגיד לך מה יגידו חלק ממצביעיכם. שמעתי את אלדד יניב, חבר מפלגת העבודה, התמודד בפריימריז שלכם, שהוא עוזב את המפלגה. ההיגיון... ממש בשוק ובהלם ומזועזעת, המוני המפגינים מנועים לבקש שלא, נו באמת. משום שאחרים אומרים, חלק ממצביעים שלכם ודאי אומרים, הוא אחד בנצוח העניין, שאופוזיציה צריכה תמיד לרצות בחירות בהקדם האפשרי. תראה,
חשבתי בכניסה לכאן, אולי בגלל שהייתי רעבה, חשבתי איך אני אמשיל לכם את הדילמה. כן. נגיד שאני נורא רעבה ואני יודעת שאני צריכה לאכול כדי להמשיך לתפקד, ואני אכנס לחדר ואני אמצא מנת פלאפל קרה וישנה, ואני אוכל לאכול אותה מיד, כן. או לחכות 20 דקות עד שיביאו לי מנת פלאפל מהבילה וטובה שתסביע אותי גם לאורי זמן. מהבילה וטובה זאת אומרת אחרי היועץ המשפטי לממשלה? לשנה וחצי. כן? קודם כל אולי. אני לא יודע... אולי שנה וחצי ואולי אני אולי, ממש... אולי גם לא יהיה כתב אישום. תשמעו, אני ממש מקנה בכם שאתם יודעים את המועדים. לא, אנחנו לא יודעים. אולי, ואולי גם לא יהיה כתב אישום, שום דבר לא ודאי במשחק הזה. תשמעו, הסיטואציה שבה הוא יכול לקמבן קומבינה כזאת, שבה הוא הולך לבחירות, חס וחלילה מנצח, וזה לא חוזר עליו כמו בומרנג, כמו שאני מאמינה שיהיה, חס וחלילה מנצח, ומייצר ממשלה שבה שותפות הקואליציוניות, מבטיחות לו את החוק הצרפתי שראש ממשלה לא יעמוד למשפט, בזה אני מנציחה את השלטון שלו לעוד 10 שנים. למה? מהפלאפל? דימוי אחר מהפלאפל, כן. הסיבה, כל השיחה הזאת... אפשר ללכת על אוכל יותר בריא. אותה בעצם איזושהי מסכת של הפחד, אני לא רוצה להגיד פאניקה במפלגת העבודה מבחירות, לאור הסקרים, זה הפיל שבחדר וזה הפיל שבשיחה. הסקרים פשוט מוחקים אתכם, וזה על פני תקופה ארוכת יותר, אנחנו מסתכלים על מגמות, וזה לא אופר להגיד על סקר אחד. אבל וואו, אנחנו רואים במשך חודשים, 3 חודשים, שאתם על בין 12 ל-15 מנדטים, אתם היום בכנסת על 24, נכון? כן. זאת מחיקה. טוב, תראה, קודם כל אני לא מאושרת מהסקרים האלה. לא, אבל זאת הסיבה שאני לא רוצה בחירות גם. לא נכון. אני לא מוכנה לאפשר, כמי שנלחמת על שלטון החוק, ונלחמתי גם כשאולמרט היה ראש ממשלה והייתי בקואליציה שלו, אני לא מוכנה שראש ממשלה, חשוד בפלילים חמורים, ישתמש במערכת בחירות כקרנות מזבח וינציח את שלטונו לנצח. אוקיי, בוא נדבר על הסקרים. אז בוא נדבר על הסקרים. תראה, קודם כל אני לא מאושרת מהם. שנית, אתה קצת נסחף עם המתרסקים. אני זוכרת ימים שבהם ברק עמד בראשות מפלגת העבודה, בתוך ממשלת נתניהו, והיינו 4 מנדטים בסקרים, ואחר כך היה יום גם של 0 מנדטים בסקרים. את צריכה להגיע עד אהוד ברק. לא, זה לא היה... אבי גבאי, אהוד ברק. זה לא היה כל כך מזמן. נכון. ואני מזכירה לך גם את בוז'י, שלמגינת לבנו קיבל בשלב מסוים, כשהוא עומד בראשות המפלגה 11 מנדטים, וסיים את הבחירות עם 24 מנדטים, ואני מזכירה לך בצער ובכאב גם אותי, שבמשך שנתיים הובלתי בסקרים מאוד מאוד גבוהים, אבל במאני טיים, 3 ימים לפני הבחירות, היה דימום של מנדטים. זאת אומרת, עזוב אותך כרגע מסקרים. אני אומר, לא, אני... אבל אני מסתכל גם על... אני כן סופרת סקרים. אני כן מסתכלת על סקרים. לא, אבל אני מסתכל גם על מנהיגותו של היושב ראש שבו את תומכת. והתחושה היא, נניח אפילו באירוע הזה, הוא לא רק אמר אנחנו רוצים בחירות, הוא אמר אנחנו רוצים בחירות כמה שיותר מהר במועד הראשון, או משהו כזה באותו נאום, ואז שיניתם, ואת בעצם גם אומרת את זה, עשיתם איזשהו שם תיקון בחירי עבודה. מה, מה מובן, זה עשינו תיקון? הלכתם אליו. לא, גם... לא הלכנו. הוא הלך, הוא, היו לנו את אותן התייעצויות שגרתיות שמפלגה נורמלית וראשיה מקיימים בינם לבין עצמם, ואתה יכול תוך כדי תנועה, כשאתה מבין שמסר שאתה מתכוון לו, מובן בצורה מסוימת, ונתניהו יושב לו בחדרו וצוחק צחוק גדול ואומר, אוקיי, הם הולכים איתי להבהיר לראש הממשלה הנורא הזה שאנחנו לא הולכים איתי. אין המון מבחנים לאופוזיציה, זה רגע מבחן מאוד גדול שלה, וברגע זה דיברתם בשני קולות. אני חולקת עליכם. אני חושבת שדיברנו בכל אחיד, היינו מתואמים. אגב, כש... שלחת לסיום, שבוז'י ואני התראיינו, שנינו אמרנו שאנחנו מתואמים לחלוטין. בזה, דרך אגב, בדברים האלה שאת ובוז'י הרצוג הייתם מתואמים, אין ספק. אני רוצה לשאול אותך, יש סיכוי שמפלגת העבודה תחליף יושב ראש לפני הבחירות הבאות? חד משמעית לא. זה לא יקרה, ומי שמשתעשע ברעיונות האלה, מוטב שיגנוז אותם לאלתר. שלי חימוביץ', תודה רבה שבאת לנו. תודה.